שלום לכם ילדים יקרים, ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו. היום מחכה לנו מסע מרתק אל חג סוכות. אחד החגים הכי שמחים, צבעוניים ויפים שיש. אתם מוכנים? בטח. כן. לחג הזה יש 3 שמות מיוחדים. חג הסוכות, כי אנחנו בונים סוכה ונמצאים בה. חג האסיף, כי בזמן הזה החקלאים אוספים את הפירות, הירקות והתבואה מהשדות. וזמן שמחתנו, כי זו מצווה מיוחדת לשמוח, כמו שכתוב בתורה, ושמחת בחגיך. וואו, אז זה חג של שמחה ושל תכה. אבל למה בכלל אנחנו חוגגים אותו? בשביל להבין, צריך לחזור הרבה שנים אחורה, אל תקופת יציאת מצרים. עם ישראל הלך במדבר במשך 40 שנה. לא היו להם בתים רגילים, אלא סוכות, בתים זמניים. והקדוש ברוך הוא שמר עליהם עם ענני כבוד. עננים מיוחדים שהקיפו אותם מכל הכיוונים. שמרו עליהם מהחום, מהקור ואפילו מהחיות המסוכנות. אז כשאנחנו בונים סוכה, זה כדי לזכור את הסוכות ההן במדבר. בדיוק. הסוכה היא לזכר הניסים שעשה השם לעם ישראל במדבר. אז איך בונים סוכה? הסוכה בנויה מסכך, שזה הגג של הסוכה. הסכך צריך להיות עשוי מחומרים שצומחים מהאדמה, כמו במבוק, דקל או ענפים. הוא צריך להיות מונח בצורה כזאת שנוכל לראות את הכוכבים בלילה. הסוכה צריכה להיות יציבה, עם לפחות 3 תפנות, ובגודל כזה שאפשר לאכול ולישון בה בנוחות. ואפשר לקשט אותה? בטח! זו מצווה לשבת בסוכה שהיא גם יפה וגם נעימה. ילדים אוהבים לתלות שרשראות נייר, ציורים, פירות יבשים, קישוטים מנצנצים, כל דבר שגורם לשמחה. למצווה הזאת קוראים זה כלי וענווהו. איזה עוד מצוות יש לחג הזה? מצוות 4 המינים. בחג הסוכות לוקחים יחד אתרוג, פרי צהוב, ריחני, יפה ומיוחד. לולב, עלה של עץ תמר גבוה וישר. הדס, 3 ענפים ירוקים עם ריח טוב. וערבה, 2 ענפים פשוטים שגדלים ליד מים. מחזיקים את כולם ביחד, מברכים ומנענעים לכל הכיוונים. מעלה, מטה, מזרח, מערב, צפון ודרום. כדי להראות שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום, ושהוא נותן שפע וברכה לכל העולם. אני מכיר גם את המילה אושפיזין. זה קשור לחג? בהחלט. אושפיזין זה אורחים חשובים שבאים אלינו לסוכה, לא באמת, אלא בלב ובדמיון. בכל יום של החג אנחנו מארחים אחד מהאבות והצדיקים שלנו. ביום הראשון אברהם אבינו, ביום השני יצחק, ביום השלישי יעקב, אחר כך משה רבנו, אהרון הכהן, יוסף הצדיק ודוד המלך. זה נשמע כאילו יש לנו 7 אורחים מיוחדים ב7 ימים. בדיוק. ומה זה? ושמחת בחגיך? בחג סוכות יש מצווה לשמוח על ידי אכילה בסוכה עם המשפחה והחברים, שירה, ריקודים, סיפורים ומשחקים. וגם חשוב להזמין אורחים שאין להם סוכה או שאין להם ממי לשבת, כדי שגם הם ישמחו איתנו. אז בואו נסכם. חג סוכות הוא חג שבו אנחנו בונים סוכה, מקשטים אותה, אוספים את 4 המינים, מארחים אושפיזים, שמחים עם כולם ונזכרים בניסי המדבר. ואני כבר מחכה לבנות את הסוכה שלנו, להכין שרשראות צבעוניות, לנענע את הלולב ולהרגיש את השמחה של החג. חג סוכות שמח לכולם.